המלכות של המלכות היא עצם מידת המלכות של דוד המלך. פנימיות מידת המלכות היא השפלות. דוד אומר על עצמו, נקלותי עוד מזאת, והייתי שפל בעיניי. מידת המלכות זה כמו הים, ים המלכות, שיש לו שפל וגיות. השפלות זה הפנימיות, ההרגשה אחרי הפנימית, ויש בחיצונת התנסות על העם, בדיוק לפי המידה באיזון הכי נכון. מי שככה מאוזן נפשית, שהוא מלך מאוזן בנפש, דוד, דוד מלכה משיח, דווקא הוא. יש עוד פסוק של שפלות שדוד אומר על עצמו בספר תהילים, פרק כ"ב, אומר, ואנוכי תולעת ולא איש. ממש מדמה את עצמו לתולעת. את אברהם אבינו מדמה את עצמו לאנוכי עפר ואפר. משה רבינו אומר, ואנחנו מה? אבל דוד יש לו ביטוי ממש ארצי ביותר, מלכותי ביותר, שאני כמו, אני ממש תולעת, שום דבר. כתוב שהתולעת מכניס ולא מוציא, הוא כאילו מאשים את עצמו בזה שהוא מדמה את עצמו לתולעת, שאני לא שווה כלום. כמו שהתולעת זה רק מכניס ולא מוציא, לא משהו, כאילו שאני לא שווה כלום. כך הוא אומר על עצמו. עכשיו ביחד עם שני הפסוקים האלה, והייתי שפל בעיניי ואנוכי תולעת ולא איש, גם רואים שעוצמת התפילה ואני תפילה, הגדר העצמי, איך שהוא מגדיר את עצמו, זה כתפילה, כמלכות, מלכות שבמלכות, תפילה לדוד. וכל ספר תהילים זה הכל ספר של, של תהילות ותפילות, שהוא מתפלל מתחנן לקדוש ברוך, שהופך את נפשו את ליבו לפני הקדוש ברוך, תפילה לאני חייתו ולפני השם ישפוך זכרו ו... ושפחי כמיים ליבך נוכח פני עדני, עדני זה השם של המלכות. אז אם כן, אין שפל באמת כמו דוד המלך, ואין מתפלל באמת לקדוש ברוך כמו דוד המלך. זו המלכות של המלכות.